אנשים חושבים שלהיות קרבי זה פשוט להיות חייל בקו הראשון. להילחם ישר מול האויב, אפילו תחת אש. אבל האמת היא שלהיות קרבי זה הרבה מעבר. להיות קרבי זה לתת את כל כולך בשביל מה שחשוב לך. בשביל מה ששלנו. בשביל מה שאתה אוהב מכל הלב. להיות קרבי זה להגיע עד לקצה, ואז לתת עוד פוש. להוציא מעצמך את הכי טוב, ולגלות את כל הכוחות. כי להיות קרבי זה להיות האדם שאתה יכול להיות. החבר הכי טוב שאתה יכול. המפקד הכי טוב שאתה יכול. זאת המטרה. אז תהיה קרבי על החיים שלך. קרבי על העתיד שלך. קרבי על החברים. קרבי על המשימה. מעל הכל, תהיה קרבי על המדינה. כי אין על המקום הזה. וחייל קרבי בצהל, אין עליך.